בוא נגיד שהמעסיק מממן לנו לינה, ובוא ניקח רגע מצב שאנחנו גרים ועובדים בצפון, ואנחנו נאלצים לעשות איזשהו פרויקט בירושלים. האם המלון של מעסיק משלם לנו עליו, האם הוא נחשב טובת הנאה, באיזה מצבים הוא נחשב טובת הנאה? ורשות המיסים באה ורוצה, או מחוקק באה ורוצה להגדיר באילו מצבים ומה הסטנדרט שנחשב באמת איזושהי הטבה לעובד, ומה הסטנדרט שמוציא את העובד ממעגל המס. והמחוקק בא ומגדיר תנאים ופרמטרים, ואומר שקודם כל התנאי הראשון זה שהלינה הכרחית לעבודה, יש מבחן קר, שהמבחן אומר שאם המרחק בין מקום המגורים ומקום העבודה הוא 100 קילומטרים לעומת המקום שאנחנו לנים, אז זו חזקה, זו קביעה שבעצם הלינה הזאת היא הכרחית. דרך אגב, אפשר גם במצבים שהמרחק נמוך לפנות לפקיד שומה ולבקש שיתיר את ההוצאה הזאת, את הלינה הזאת. וכל המחירים שאנחנו נדבר עליהם כרגע הם כוללים גם כמובן את ארוחת הבוקר. אז יש לנו בעצם שלוש רמות אירוח, רמת אירוח בסיסית, רמת אירוח שנקרא לה מידיום, ורמת אירוח שנקראת פרמיום. בסיסית זה עד 130 דולר, מידיום זה מ-130 עד 300, ופרמיום זה מ-300 דולר ומעלה. והתפיסה היא שברמה הבסיסית אין טובת הנאה, אגב 130 דולר זה בערך 400 שקלים, אתם יודעים, זה חדר מאוד מאוד ברמה, מאוד מאוד פשוטה, אכסניה כזה בתערכה, וכאילו, דוגמה נניח מספרית, נניח שמעסיק ממן לעובד 98 דולר, אז מה השווי שיזקף? אז התשובה היא שרמת הרוח היא בסיסית, ולכן אין טובת הנאה, לא נחייב את העובד בשווי. מה קורה כשאנחנו עוברים את 130 דולר? אז כאן יש לנו למעשה שתי בדיקות שאנחנו צריכים לבצע, יש פה שתי חלופות. חלופה אחת היא 25% מהעלות הכוללת של כל הלינה, זאת אומרת רבע מהעלות נחשבת לאיזושהי טובת הנאה לעובד, בכל זאת יש לו חדר שהוא קצת יותר סבבה, ויש לו איזושהי הנאה מסוימת מארוחת הבוקר, אז מייחסים רבע מהמחיר. והחלופה, או הפרמטר השני שאנחנו צריכים לבדוק, שזה לא עובר את העלות עצמה פחות 130 דולר. אגב, למה פחות 130 דולר? כי אנחנו תכף נראה שרבע מהעלות יכול להביא למצב שזה מעוות את הנתונים, הכלל הזה של רבע. בוא נראה רגע דוגמה מספרית. ובוא נגיד שהמעסיק מימן 200 דולר ללינה הכרחית, והשאלה היא מה השווי שיזקף, אז הוא נמצא ברמת אירוח מידיום, עובד נמצא ברמת אירוח מידיום, נבחר את הנמוך מבין, אז 25% מעלותו עלות פחות 130 דולר, אז נתחיל דווקא בעלות פחות 130 דולר, 200 פחות 130 שווה 70 דולר, סבבה. 25% מעלות, זה בעצם משקף, 200 כפול 25%, 50 דולר, ואנחנו נבחר את הנמוך מבין, שזה 50 דולר. אז איפה פוגש אותנו? כי כאן העלות פחות 130 לא פגשה אותנו, אז איפה העלות פחות 130 דולר פוגשת אותנו? היא תפגוש אותנו בהוצאות נמוכות, ובמצבים שהעלות היא נמוכה, אז העלות פחות 130 דולר, אתם יכולים לראות כאן שהרבע הוא פשוט עובר והוא מחייב את העובד גם על החלק שהוא מתחת ל-130 דולר, זאת אומרת גם על החלק הזה, והמחוקק לא רוצה לחייב את העובד, עובד נגיד שקיבל 140-150 דולר לינה, הוא לא רוצה לחייב אותו על עד 130, כי הוא אומר עד 130 זה איזשהו בסיסי, מתכלי כזה, וכאן בעצם החלופה של הפער בין העלות ל-130 דולר היא הופכת להיות דומיננטית ורלוונטית. בוא נראה את זה מספרית, נגיד שהמעסיק ממן לעובד 140 דולר ללינה, הכרחית, אז איך זה מקבל ביטוי? שוב, אנחנו במידיום, ויש לנו את הכלל, 25% מקסימום עלות פחות 130 דולר, נתחיל בחלק שמעל 130 דולר, אז 140 דולר פחות 130 זה 10 דולרים. 25% מהעלות, שימו לב חברים, זה 35 דולר, זאת אומרת שזה כבר מחייב את העובד על החלק שמתחת ל-130 דולר, על החלק הבסיסי. וכאן בעצם הבחירה היא תהיה בסכום הנמוך. זאת אומרת זה או 10 או 35 לפי הנמוך, וזה בעצם מה שמגן על העובד, כדי שהעובד לא ישלם מס, או לא רואים טובת הנאה, על עד 130 דולר, כי עד 130 הוא באמת
משהו בסיסי. הדבר האחרון שנשארנו זה בפרימיום. בפרימיום יש לנו בעצם שני כללים מאוד ברורים, וכאן אנחנו מחברים את כל החלק של הפרימיום, וכל מה שהוא מ-300 דולר ומעלה, זה טובת הנאה ברורה. ועד הפרימיום, 25% מהעלות, 25% מה-300 דולר, כן, מהמידיום והבסיסי ביחד, הם נחשבים טובת הנאה, רבע לצורך העניין. בוא נגיד שמעסיק ממנו עובד 420 דולר, ואז כמובן אנחנו נמצאים ברמת אירוח של פרימיום, וכאן אנחנו נחבר אחד את החלק שמעל 300 דולר, 420 פחות 300 זה 120 דולר, ושתיים, 25% מהעלות של מידיום ובסיס, שהם ביחד 300 דולר כפול 25% זה 75 דולר, אז יש לנו גם את כל הפרימיום וגם רבע מהעלות הרגילה של מידיום ובסיסי, ביחד בתכלס זה 195 דולרים.